IDP, מוצרי זיהוי אלקטרוניים בע"מ, מוצרי זיהוי, בקרה ותקשורת. שלום, בסרטון זה נדגים קורא קרבה מדגם GP90 העובד בתדר 125 קילו-הרץ. הקורא מחובר לחשמל ומעביר את מספר הטאג שהוא מזהה בתקשורת RS232, בתקשורת ויגנד או בתקשורת Clock and Data. ניתן לראות כעת שהקורא מזהה טאג RFID ממרחק של כ-95 סנטימטרים. כאשר משתמשים בתגים קטנים יותר, מרחק הזיהוי קטן בהתאם. מרחק הזיהוי עכשיו מגיע לכ-60 סנטימטרים, כאשר משתמשים בטאג בגודל של כרטיס אשראי. כאשר נשתמש בטאג קטן בגודל של מטבע, נגיע למרחק זיהוי של כ-30 סנטימטרים. לפרטים נוספים, הצעות מחיר והזמנות, צרו איתנו קשר עוד היום בטלפון 03-561-7395 או כתבו לנו למייל sales@idp.co.il.